בעיה. מורידים מס לגמלאים איפה? בוא נעשה קצת סדר. קודם כל, נכון להיום, לפי מה שאני רואה בשטח, כל תלוש פנסיה שלישי במדינה, יש בו טעות. בעצם אותו גמלאי משלם יותר מס ממה שהוא צריך לשלם. אבל אני רוצה להתחיל עוד קודם. שגמלאי מקבל פנסיה, הוא משלם מס על הפנסיה שהוא מקבל? זה כבר לא אחרי כל החישובים ואחרי הכל מגיע לו כך פנסיה ואת זה הוא מקבל נטו? אז אני אסביר. פנסיה חייבת במס כמו משכורת. אבל המדינה החליטה, מאחר והיא רוצה שהפנסיונרים יתקיימו בכבוד, בעצם לתת להם הטבה משמעותית מאוד במס, הטבה שאין לאף סוג אוכלוסייה אחרת, ששווה המון המון כסף. אני אסביר את ההטבה ואז נבין את המחדל בעצם. בעצם בן אדם רגיל, כמוני, כמוך שעובד, מקבל משכורת, כל המשכורת שלו חייבת במס. לא, אין חלוקות. אצל הפנסיונר בעצם מחלקים את המשכורת שלו לשתיים. משכורת או את הפנסיה? את הפנסיה. את הפנסיה שלו. פנסיונר שלא עובד, לא, בוא נעשה... לא עובד, יצא לפנסיה. יצא לפנסיה. גברים מעל גיל 67, נשים מעל גיל 62. זה התנאי הראשוני, נגיד ככה. בעצם לוקחים את הפנסיה שלו ומחלקים אותה לשתיים. חלק מהפנסיה, המדינה צובעת כפנסיה פטורה, כמו קצבת זקנה, לא חייב במס. והחלק השני, כפנסיה חייבת. המשמעות של צביעת חלק מהפנסיה כפנסיה פטורה מאוד משמעותית. מאחר, ואם נניח שהוא היה שכיר לפני שהוא פרש, המשכורת שלו הייתה כ8,000 שקלים. נניח הוא שילם 500 שקל מס. בתור פנסיונר, נניח שתלוש הפנסיה שלו 8,000 שקל. כעת צובעים לו חלק מהפנסיה כפנסיה פטורה. זה נע בין 1,000 שקל ל4,000 שקל. זה תלוי בכמות הפיצויים שהוא משך. זה קצת מורכב, לא ניכנס לזה. לא ניכנס לזה? מה הסיבה שיש לי רואה חשבון? אני רק אגיע לפאנץ', אנחנו בדיוק בפאנץ' הכי מעניין. אז בעצם אחרי שנניח שלאותו גמלאי מגיע 3,000 שקל הכנסה פטורה, אז בעצם מפנסיה של 8,000 שקל, לצורך מס, הפנסיה היא רק 5,000 שקל. וזה משמעות אדירה, כי בעצם אין מס על 5,000 שקל. ואז אותו גמלאי חוסך 500 שקל בחודש, כפול 12 חודשים זה 6,000 שקל בשנה, אם הוא יחיה 20 ו-30 שנה, זה עשרות אלפי שקלים, ולפעמים מגיע מעל 100,000 שקל לפנסיונר. כמה שנים אתה מקבל פנסיה? ידיעות אחרונות בערך... כמה שנים בערך? 15. 15. בדקת אי פעם את מה שאתה לא איש שבודק כל דבר. שזה כמו התאגיד. אני נשבע לכם שכל יום אני לומד מחדש מה מגיע לי, מה לא מגיע לי. סליחה, יכול להיות ש15 שנה פנסיה, איזה סכום כסף יכול להיות שמגיע לו, והוא לא יודע אותו? בערך. יכול להגיע לעשות, תלוי מה, תלוי באמת. איך אם הפנסיה נניח היא 11,000 שקל לחודש? מגיע לי, איך זה? זה לא עובד ככה. אני אשאל אותך שאלה אחרת. בדקת אי פעם ברגע שפרשת, האם הטבת המס, הפטור על הקצבה, מעודכנת אצלך כראוי? איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? מה פתאום? איך בודקים את זה? כלומר, איך הם אמורים היו לדעת את זה, ולמה זה מתפספס? המוני אנשים בגיל הנכון. איך בודקים את זה? אוקיי, אז בואו נעשה סדר. מיליון גמלאים יש. קודם כל, חשוב להבין. בן אדם שהיה שכיר כל יום מחייו, בעצם לא פגש יותר מדי את מס הכנסה, הוא היה שכיר ויצא לפנסיה. יש לו בעצם בחיים שלו אירוע מס חד פעמי, נקודתי, ומאוד מאוד חשוב, שחשוב שהוא ידע. נושא הפרישה שלו. בעצם הוא צריך פעם אחת בעת הפרישה להתייעץ עם מומחה ולבדוק האם ההטבה אצלו... אני שואל אותך עכשיו בדיעבד, הם כבר פרשו, הם כבר 15 שנה בפנסיה. אני מגיע לזה, אני מגיע לזה. הוא בעצם צריך לבדוק את הנושא הזה שנקרא הפטור על הקצבה. עכשיו, כל מי שצופה בנו, איך הוא בעצם יכול לבדוק את הנושא הזה? זה מה שאני שואל פשוט מאוד, תוך 20 שניות. כן. כל אחד לוקח את תלוש הפנסיה שלו. כן. בבקשה, תוציאו את תלוש הפנסיה שלכם, כן? נוציא, אני ממתין. אוקיי, חבל שלא הבאנו את זה פיזית. חבל שלא אמרת, אני הייתי מביא, כן. אוקיי, טעות שלנו, לא חשוב. מסתכלים בצד ימין למטה. רשום את המילים אחוז פטור גמלאי. אוקיי? כל אחד מסתכל מה רשום לו. מה צריך? האחוז הזה במינימום הוא 14%, במקסימום הוא 49%. כן. 49? רגע, בואו אנחנו מתקרבים לקצה ומה... יפה. אם רשום לו 49%, הוא יכול לישון בשקט, יש לו את ההטבה המקסימלית. הכל בסדר. אם כתוב לו 30? אם לא רשום לו שום דבר, גם לזה יש מקרים כאלה, רשום לו 8 או כלום, הוא בעצם אפילו פחות מהמינימום. במקום הייתי עכשיו קופץ והולך להסדיר את העניין הזה, מגיע לו הרבה כסף חזר. ואפשר רטרואקטיבית? זה משהו שאתה יכול לקבל רטרואקטיבית. 6 שנים, בהחלט. 6 שנים. אז גדעון, 6 שנים? מה קורה לאנשים ש15 שנה הורידו להם את זה? הלך הכסף? לא נכון. 6 שנים אחורה, אפשר לבקש תיקון. גם אם עשו לה טעות של 15 שנה או 20 שנה, לא מחזירים את הכסף, אמרו שזה טעות? אני לא מגדיר את זה שעשו לו טעות. אלא? אם ניגע בנושא איך הגענו למצב הזה בעצם, ששליש מהתלושים בעצם שגויים, אז אני חושב שבראש ובראשונה יש פה עניין של מודעות. זה כמו שאתה תתרום 1,000 שקל, ויגיע לך החזר מס של 350 שקל. אתה תדע שאתה צריך להגיש דוח בשביל לקבל את ההחזר הזה. איך נדע? גדעון, מה עושים? מה עושים?
אני רוצה להגיד לכם שהבורות היא נחלתם שלי, של כל אותם מיליון איש, אני לעולם לא יודע, כל פעם אני מגלה משהו חדש. על כמה אנשים מדובר גם לפי החישוב שלכם? אני לא עשיתי חישוב. לא, כמה אנשים... אני רואה כל תלוש פנסיה שלישי שמגיע לי לבדיקה. אז כמה פנסיונרים יש בערך? מבחינתי זה טעות, לא יודע. כמה פנסיונרים יש, אנחנו יודעים? לפי דעתי זה עשרות אלפי או מאות אלפי. כמה פנסיונרים יש במדינה הזאת? כמה? לפי דעתי אמרנו מיליון גמלאים, אבל כמה מהם... כמה הם שכירים? מיליון מבוגרים במדינה, מספרם גדל והולך, ואני רוצה לומר לכם שהבורות מושלמת. אני שקצת ערני ומתעניין, כל היום אני מגלה, הנה עכשיו אני גיליתי שאני זכאי לפטור ממס עד 20,000 שקלים לשנה. אם אתה לא ידעת את זה, אז באמת אני טועה מי כן יודע את זה. אבל הבורות הזאת צריכה להיפסק. טוב, חברים. כן. אני רק רוצה להגיד, סליחה, שזה פשוט, זה לא איזו הטבה קטנה, כרטיס גמלה, הנחה בסרט. זה יכול להיות 1,000 שקל בחודש, 500 שקל בחודש. עד סוף החיים זה מגיע לסכומים. מה עליי לעשות עכשיו כדי... ללכת לתלוש שלך ולראות מה כתוב שם בזה. אם כתוב 49 הכל בסדר, אם כתוב מ-30, 20 וזה, המצב למה? אבל זה לא רטרואקטיבית יותר מכמה שנים. 6 שנים. אם אפשר לאמץ את עיריית תל אביב, רפורט, אתה חונה על מדרכה, זה 30 שנה, אין התיישנות. אי אפשר לאמץ את זה. גדעון, תודה שבאת, תודה גם לך. תבדקו את תלוש הפנסיה שלכם. ועוד מעט נדבר גם על תלמידי כיתה ה' בקריית שמונה שקראו קבר, לא פחות ולא יותר לחברה בכיתה כיסוי.